שלום לכם צופות וצופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מטווח, הנה כי שבנו, הכנסת ה-24 כבר החלה, הממשלה ה-36, אפס טרם החלה, ה-35 מסרבת לקבוע בשלב הזה, ואם לא תוקם הממשלה ה-36, אנחנו כנראה נלך לבחירות מספר 5. אז אחרי כל המתמטיקה הזאת, אנחנו רוצים קצת לראות פרספקטיבה אחרת על מה שקורה כאן מסביבנו, ואנחנו נהנים מאוד לעשות את זה. עם קובי אריאלי, כותב, סטיריקן ואיש גלי צהל, שלום. שלום, יניר. טוב, אז הסתכלתי אחורה, וראיתי שדיברנו בספטמבר 2020, על כל מיני עניינים, גם עניינים של בחירות, לא השתנה שום דבר. שום דבר, אין שום סיבה, גם אני ראיתי את זה. גם אני ראיתי, קיבלתי את ההזמנה בכיף ובשמחה, ועשיתי שיעורי בית, כן. שום דבר, אין שום סיכוי שתשאל שאלה אחרת, אין שום סיכוי שאשיב תשובה אחרת. גם השמות לא השתנו, אתה יודע, וואי, זה מייאש קצת, לא? תראה, אנחנו נמצאים בנקודת הזמן הזו, בתוך מה שנקרא מלאכת הרכבת הממשלה של נתניהו. בראייה שלך, אחרי כל כך הרבה שנים שאתה מסתכל על הפוליטיקה, אפשר לפצח את זה, או שאנחנו בתקופה באמת, סלח לי המילה מטומטמת, שבה אי אפשר לרבע מעגלים? זה גם נכון, אבל צריך אנשים עם אומץ לפצח את זה. עכשיו, מה זה נקרא אנשים עם אומץ? מקובל בימים אלה, שאיש עם אומץ זה נפתלי בנט, למשל. איש ימין קצה, לא נגיד קיצוני, איש ימין קצה, כלומר יותר ימני מהליכוד, דתי, אמוני, מחיפה, אנטי-ממסדי, בנשמה, מסניף בני עקיבא, שהאומץ מבחינתו זה ללכת ולשבת בממשלה שרוב רובה אנשים שחלוקים עליו בכל נושא בעולם, ויש ביניהם גם עוינות, גם אישית וגם ציבורית, אבל בשם השליחות הגדולה להחליף את נתניהו, הוא צריך לשבת איתם ולהיות ראש ממשלה עם מפלגה של 7 מנדטים. זה האומץ שהיום מאוד פופולרי ברחוב. אתן לך דוגמה לאומץ אחר. פעולה אמיצה, אדם בשם יאיר לפיד, שהוא מבחינתי האיש הכי חכם בפוליטיקה, כנראה, אני נוגע בדבר, אני אוהב אותו וחבר שלו, אותו, כן. אבל חלוק עליו מאוד, צריך לעשות צעד הירואי ביותר, וללכת ליצור ברית וממשלת אחדות עם אדם שאין להם מחלוקת בשום נושא בעולם, שים לב, שוב, נתניהו ולפיד חושבים אותו דבר ב-95% מהנושאים שעל השולחן, וכל מה שנדרש מיאיר לפיד זה לוותר על הבטחת בחירות אחת שלו, והיא רק לא ביבי. וזה מעוגן בחוק, מפני שנאשם בפלילים יכול להיות ראש ממשלה על פי הוראת החוק, וזה יהיה פיוס אמיתי, וזה באמת יחבוש את הפצע שמדמם ברחובות, כי על השולחן יש רק ביבי. ואני חושב שהפעולה הזאת הרבה יותר הגיונית מאשר הפעולה של נפתלי בנט לעמוד בראש ממשלת שמאל. אתה יודע, הייתי חושב אפילו שזה רעיון מהפכני אחר, אלמלא הוא קרה כבר. עם בני גנץ. כלומר, בני גנץ נכנס לממשלה הזאת שאתה אמרת. אני לא אוהב את הטענה הזאת. אבל זה מה שקרה. לא, זה לא בדיוק מה שקרה. עזוב את מה שקרה אחר כך. בפועל זה מה שקרה בהתחלה. בוא נגיד לך, בוא נחזור אחורה לימים שבהם ישבנו כאן ברעיון הקודם שלנו. היי שם. אז זה בדיוק. והפרשנות שלי, יש כאן מחלוקת נרטיבית, ואפשר לפתור אותה בשתי דקות, כי אין מחלוקת על העובדות. זאת לא הייתה ממשלת אחדות. זו הייתה איזושהי ממשלת פשרה, קומבינה של נתניהו, עם חלק מכחול לבן, הרי בני גנץ לצורך העניין פרק את כחול לבן, ובא בראש גדוד עלוב ומסכן לממשלה של נתניהו, כשההפגנות בבלפור המשיכו כרגיל, כשגוש השמאל נעלב עד אם כן נשמתו כי הוא ראה בזה בגידה, כשתנועת ההתנגדות לא פחתה במילימטר אפילו, נכנס לתוך הממשלה, וגם אז היה איזשהו סיכוי. אם הוא היה באמת בא ובא להתחתן, אני תמיד מדמה את זה לחתונה, שבסוף החופה, החתן והכלה לא הולכים ביחד לחדר. הם כל אחד הולכת דרכו. ועוד הכלה, במקרה הזה בני גנץ, הלכה למיטה של מישהו אחר, כי הוא הלך עם ניסן קורן, שלא הפסיק לרגע להיאבק בנתניהו. נתניהו מהשנייה הראשונה ראה שאין לזה שום סיכוי. עכשיו, אני לא חושב שהפעולה של אי-עברת התקציב והכנסת הלקונה המכוונת הזאת בהסכם והפלת הממשלה הם מעשה צדיקות גדול. אני רק אומר שאני... אתה אומר את זה הפוך על הפוך. כן, אבל אני אומר שאני... זאת אומרת, זה מעשה תחכום פוליטי קצת לא ישר. ואני אומר שאני ויאיר לפיד היינו נוהגים אותו דבר בחתונה כל כך משוגעת. זה כך שמראש אני לא רואה בזה לא איזו בגידה ולא הפרת אמון. אני חושב שנתניהו תרגילן פוליטי כנראה הכי גדול שהיה כאן אי פעם, ויש לי הרבה מה לומר על התנהגויות שלו. אתה רואה, לא מאמינים לו, קובי, לא מאמינים לו. אז זאת הסיבה? בין היתר, בין היתר. לא היו ערבויות אף פעם, גם הערבות של אריה דרעי בפעם הקודמת, זה סתם מהשפה ולחוץ. אגב, גם לאריה דרעי לא מאמינים, אבל נתניהו, אתה רואה שהאמון
כמעט ולא קיים, אנשים כמו שאתה אומר שאין שום חולה, לא ניסינו אותו, לא ניסינו אותו במקרה האמיתי. המקרה האמיתי הוא מפסיקים את הסכסוך האמיתי. נתניהו בצדק רב, הסיפור חיים שלו זה הנרדפות שלו, זה מה שהוא עושה, הוא קם בבוקר נרדף, הולך לישון נרדף, על הדרך מביא 7 מיליון חיסונים גם, ובסדר, וכל אבל מיני... אבל זה מנוע מאוד כן. חזק אצלו. אבל זה הבן אדם. בשנייה שניגע בזה, שהוא ירגיש שיש איזושהי מנוחה, איזושהי הפוגה, איזושהי הודנה, מהלך הזה, שמבחינתי הוא באמת מופרז ולא נורמלי, הוא יתנהג אחרת, הוא בן 72, די. אתה מכיר אותו קובי, אתה חושב שהוא מסוגל... לא לחוש את התחושה הזאת שאתה מכנה אותה נרדפות, אני מכנה אותה אנדרדגיות, פשוט אינרנטית של בן אדם שנמצא כבר 11 שנים בשלטון, ובכל זאת מרגיש אנדרדוג כל הזמן. יש דרך בכלל לעצור את התחושה, כי זה נראה, אתה יודע, משהו שהוא כבר לפחות עשור טבוע. זה לא רק הוא, זה לא רק הוא, וזה לא רק האופי שלו, וזה לא רק המשפחה שלו, וזה לא רק הבלפור וכל הדמיונות האלה של השמאלנים. יש כאן מחנה. ונכון ששולי המחנה מתעייפים כל הזמן, כן. אתה יודע, באופן טבעי, ויש גם חשיבה פרגמטית, אנחנו רואים את זה אצל אנשים כמו חגי סגל, ויש גם חשיבה ימנית, אידיאולוגית, אנחנו רואים את זה היום ברעיון של אורית סטרוק, אתה כן. עקבת, אז הכל בסדר, הכל, אלה תהליכים שיבואו במקביל, ההתעייפות הטבעית והנורמלית של נתניהו, יחד עם איזה נו באמת מטעם המחנה, ואז הוא יעשה פעולות, כלומר, או יתרקח ויבוא הרבה הרבה יותר מפויס ונדיב להסכם, או יפרוש. אם נתניהו יפרוש מעצמו, אני לא הולך להפגין מול בלפור תחזור. אני אשלח לו יין. אבל הנה, אתה חברך, אבישה בן חיים, והבן אדם שאנחנו שנינו מעריכים, טוען בסוף, אתה רואה, בגין פרש, אבל הוא אומר, הוא לא באמת פרש, הוא פרש, כי אפילו עליו לחץ גדול. הרי מבחינת נרטיב, ואנחנו רוצים אולי להרגיע את השטח, זה מה שאנחנו מנסים לעשות כאן, וההצעה שלך אומרת, תרגיע את השטח, בסוף יגידו, גם את זה כפו על נתניהו, גם זה היה לא, האליטה, כל... וההגמוניה שאינה מודעת להגמוניותה. נכון, א', נכון, זה ברור שזה יהיה זה, נתניהו הוא לא במצב של בגין, יש דברים שלא אומרים אותם בתקשורת, אבל... תגיד. בגין בעיני יכול עוד, היה תחת השפעה של מצב נפשי מאוד מאוד מסובך, זה לא בדיוק, אתה יודע, פעם היינו אשכנזים מאוד ומפחדים לדבר על עניינים נפשיים, היום אנחנו יודעים את האמת, המצב הוא אחר לחלוטין. אני מסכים עם אבישי, אגב, ב-97% מהקביעות שלו בעניין הזה, מבחינה נרטיבית הוא ודאי צודק. אם נתניהו ייזום מעצמו פרישה, מתוך נקודת חוזק, מסיבותיו הוא, אני רוצה לפרוש לכתיבה וזה, זאת לא תהיה הבעיה. אבל אני לא מסוגל להסכין עם שום ניצחון של רק לא ביבי, מתוך דאגה נשבע לך, לי, לילדיי, לדמוקרטיה, למה שאתה רוצה. אתה יודע מה יגידו אנשים שתוכנות המחנה רק לא ביבי, ומסתכלים עליך, אומרים, קובי מנסה למכור לנו פה איזה נרטיב, שנתרצה, ויגיד לנו ליאיר לפיד, כנס פנימה, ונגיד שהוא ייכנס פנימה, ונתניהו אולי יפרוש מתישהו, אבל אצל נתניהו זה בעירה פנימית, והוא לא יפרוש, ולא ילך לשום מקום, והכל יישאר אותו דבר, וזה איזושהי... הקיצה כזאת של, אתה יודע, סוג של כיפה אדומה, כנס ונסתרח אחר כך. בא לי להגיד לך שאני נותן ללפיד את הכהונה הראשונה ברוטציה. קשה לי מאוד להגיד את זה, אני חצי אומר את זה. אני מוכן לכל... למה לא בעצם, אגב? לא אכפת לי, לא נורא. לא, כן. אני לא מוכן להיכנע בעניין של ביבי, אני רואה בזה תרגילנות. אני משוכנע בזה ב-100%, אני ועוד 2 מיליון אנשים. 2 מיליון אנשים שתמכו בביבי בבחירות האחרונות, שים לב טוב. קצת פחות, אבל כן. לא משנה, 1-8, כמה שאתה רוצה. עשו זאת בידיעה מוחלטת שתמיכה בביבי פוגעת במחנה. זאת האמת האמיתית. הרי נוכחותו של ביבי פוגעת היום בימין, כי אילולי ביבי יש לנו ממשלת ימין. מה שנקרא מלא מלא, 75, כן? נכון. האנשים שהצביעו, הצביעו כדי לומר, אני יודע שזה פוגע בי, אני יודע שזה פוגע במחנה, אבל הדמוקרטיה חשובה לי יותר. כלומר, האלבון הזה, ה-1,800,000 אמרו, עלינו על התרגיל שלכם. זה לא ביבי, זה אנחנו, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. ובזה אני מאוד מאוד מאמין, ואת זה אפשר לפרק, קודם כל נשים את זה על השולחן. כן. אם זה יהיה על השולחן ונדבר על זה כמו שאנחנו מדברים אין עכשיו... אין ספק שנתניהו כמנהיג, אתה רואה מה קרה בסוף לגדעון סער, ימין שיצא נגד מנהיג הימין. רק לא ביביזם לא עבד. לא עבד, לא, לא עבד. כשהוא, לא עבד. כשהוא היה בתהרתו. כן. גם לפיד זה רק לא ביבי, אבל זה יש עתיד, הוותיקה, עם אידיאולוגיה בדיוק, וזה, נכון. ואז גם רק לא... אבל אתה יודע, אני מנסה לחשוב, אתה אומר 1.8 מיליון, אבל הנה, אתה מסתכל על סמוטריץ' שרק הבוקר אומר, אני לא אמכור את המדינה בשביל נתניהו, אני רוצה שיהיה ראש ממשלה כי אני חושב שזה טוב למדינה, אבל לא אמכור את המדינה, אז אתה כבר יכול לגר
לקרוע איזה שישה מנדטים, לפחות שאומרים, לא, אנחנו לא נעשה הכל דבר, והמחנה לא יותר חשוב מהאידיאולוגיה. כן, אני בשיטה של להפריד לגמרי אמירות, ודאי אמירות תוך כדי מסע ומתן פוליטי. קואליציוני, זה אתה צודק. קואליציוני, מי כמונו, אתה יודע. זה אתה צודק. יותר מזה, אם אנחנו הולכים על אמירות, בוא נעזוב אמירות ברדיו, בוא נביא את האמירות שיש לנו מהקלטות בחדרי חדרים, שם הכל נראה אחרת לחלוטין. האמת שאם הייתי יכול, זה היה... זה היה אושר רב. זו תוכנית, אגב. כן, לגמרי. מה חושבים כל שדרה הראשונה על נתניהו? מה חושבים אנשים על יאיר לפיד בתוך יש עתיד? זה עולם אחר. אז לכן אין לנו מה להתייחס לאמירות, גם תוך כדי מסע ומתן. אני, סמוטריץ' והציונות הדתית, מבינים את הפרינציפ שדיברנו עליו. מי שבעיקר מבין את זה, זה הליכודניקים, החרדים מאוד מאוד בעניין, מאוד מאוד מאוד. פרסמתי לפני שבוע טור כביקורת חריפה נגד גפני, שמתבטא לאחרונה. כן, קראת את זה? רציתי בדיוק לשאול אותך על זה. זאת אומרת, אם אתה מבין את המשחק של גפני, האם זה סתם משחק קלאסי פוליטי של לנסות לשחות משהו? תראה, בוא, לא נעים להגיד את המילה השקרנות, כי זאת מילה מלוכלכת, אבל נגיד... איך אומרים? כפל המבצעים הוא אינרנטי לשיח הפוליטי החרדי. אז זה פשוט לא... עכשיו, אתה מדבר איתם כל יום. אתה מסתכל על העיניים של יעקב אשר, אחד האנשים הכי חכמים בבניין הזה, ואתה רואה את מה שעומד מאחורי זה, זה משהו אחר, מה שיוצא מהפה, פה זה מסר אחד, פה זה מסר אחד, אתה מתחרפן. אני שואל אותך, פיינשמקריות קוראים לזה, שואל אותך בינינו, האם פינטרוס ויעקב אשר ואורי מקלב, נגיד דגל, כן? כן. מאמינים לכל מילה שהם אמרו בתקופת הקורונה לציבור החרדי. לא מאמינים באף מילה. לאף מילה, אתה יודע, זה אנשים בתוך עמם, סופר מעודכנים, סופר ישראלים, בלי לוותר על טיפת אידיאולוגיה, אבל הדעות שלהם בנושא חברת הלומדים, בכלל לא איפה שהם היו בתקופת לורנס ופורוש, על מה אנחנו מדברים? ובכל זאת הטון נשאר אותו טון. עכשיו, מוישה גפני, איש חכם וחד, והוא מתקשה להיפרד מהשטות הזאת, זה היה טון שליווה את יהדות התורה לאורך שנים, אנחנו לא בכיס של אף אחד, מה שמעניין אותנו זה רק תירה, רק הציבור שלנו, אין לנו עמדות. קודם כל, אין לך עמדות, בבקשה, בכבוד. לציבור שלך יש עמדות. זה בדיוק העניין. יש עמדות, ציבור ענק שיש לו עמדות נוקשות מאוד בנושאים לאומיים ומדיניים וביטחוניים, לטעמי גם כלכליים. אתה יודע, היה לי שם איזו תאונה בטור. מה? זה היה טור שדובר בו הרבה. אספר לצופים שלך, שמה שכתבתי זה שמשה גפני אומר, אנחנו הולכים עם הליכוד כי הציבור המסורתי בליכוד, ואנחנו עם הציבור המסורתי. בשעה שאני חושב שזה ממש לא מדויק ולא אמיתי, הם הולכים עם הליכוד כי הציבור הוא ימני. כן. כל הציבור החרדי, גם מיהדות תורה, גם ש"ס, ימני לגמרי. תאונה הייתה שכתבתי בלעת הכתיבה, כתבתי ציבור החרדי ברובו המוחלט, ימני מדינית, ימני כלכלית, ימני יהודית, רואה את עצמו ישראל שנייה. ו-90% מהתגובות היו על המשפט ימני כלכלית. איך אתה אומר ימני כלכלית לציבור שהוא נתמחסד, הוא גמר אחד גדול וכולו תקציבים וזה. ואני נקלעתי לפינה, כי אז אני צריך להסביר את המורכבות החרדית. על פניו צודקים, אתה יודע, הראש המרובה. עכשיו, לך תסביר את המורכבות שבן אדם יכול להיות שנורר וקפיטליסט. אבל זה בדיוק זה. עכשיו, זה הדבר, אני כמעט לא יכול להגיד את זה. אני מנסה עכשיו, מה הכלי החזק ביותר אצל החרדים? חרם צרכני. וחרם צרכני יכול לקרות רק במקום שבו יש תחרות. הדעה הקפיטליסטית לחלוטין, בעד חופש כלכלי, אמריקאית, ליברטריאנית, תאמין לי קיצונית, ויחד עם זאת משתורים. לך תסביר את זה בטוויטר. הלכתי, מחקתי את המשפט הזה, אמרתי, אין לי כוח, עזבו אותי, אני לא... טוב, אז אני לא אבקש בכלל להוציא עוד פעם את כדור הבדולח, כי פעם שעברה שנינו לא כל כך צלחנו בסיפור הזה. מה שהגדרת בהתחלה כמה שאתה מכנה במרכאות אומץ מצד המחנה השני שמדבר על אומץ, הקמת ממשלה אחרת שהיא לא ממשלת נתניהו. כי אני מדבר עם קודניקים, אני לא יודע אם הם, אתה יודע, רואי שחורות או עושים עכשיו כאילו מגשדרים, אבל אם יכול, אנחנו יכולים לראות את עצמנו באופוזיציה, כאילו יכולה לקום כאן ממשלה ושלא תהיה בחירות חמישיות וזה לא יהיה נתניהו. בוא אני אגיד לך משהו, לפני הכל, אמרתי את זה היום ברדיו בגלי צהל, אם תקום כאן ממשלה של 60 ויותר, 61 ויותר חברי כנסת משמאל, גם אם יעמוד בראשה יאיר גולן, הסגנית תהיה אבתיסאם מראענה כשרת ביטחון, אני חותם על הממשלה הזאת ויהיו לי דמעות בהשבעה, ואני אכבד אותה ולא יוצא לשום רחוב להפגין. כבר אני מודיע לך. כי כל ספטה לא בן אדם שאוהב הפגנות. כן, לגמרי. אני לא אוהב להפגין על שום דבר. אתם נגד הפגנות. אבל זה לא יקרה, אגב, בסוגריים זה לא יקרה אם זה יהיה הפוך.
כן, שום ממשלת ימין לא תביא להשקטת הרחוב. נכון. זה לא, לא הולך לקרות. לכן אני אומר לך, אם המטרה היא לנצח כימני, אני מתחנן לאיזושהי ממשלת ימין ולו צרה, אני פשוט, זאת לא המטרה היחידה. המטרה היא לנסות באמת לא לרפא את הפצעים, כי הפצעים לא ירופו. מדינת ישראל עוברת תהליך, קורה משהו במדינה, והניתוח הזה הוא מאוד כואב, כן. והוא ייקח משהו כמו 30 שנה. אני אראה את הסוף שלו אולי, אבל ביחד עם שני פיליפינים, אחד מאכיל אותי, אחד רוחץ. אתה מדבר על המושגים האלה של ריפוי וקרע וניתוח, ואני זוכר איזה שיח, אני חושב שזה היה איתך ועם אירית, או אירית עם איפת ביטון, אבל אירית לינור, ואתם שני אנשים שונים, אבל אמרה שכל המונחים האלה של ריפוי ואיחוי, הם מונחים של הגוש שמתנגד לנתניהו. כן, אני כתבתי את זה ב-100%. אבל הנה, אתה כן משתמש בזה, אתה אומר, כן קורה כאן איזה משהו, כן יש כאן איזשהו פצע מדמם שצריך לסגור אותו. בפועל יש פצע מדמם, לא צריך לסגור אותו, אי אפשר לסגור אותו, צריך להשקיט אותו. אין לי ברירה אלא לשים את האצבע על הפגנות בבלפור, שחזרו השבוע שוב לפעול במתכונת מאוד מצומצמת. את זה צריך להפסיק, נו, אי אפשר להמשיך להתגושש. אגב, אירית חושבת אחרת. אירית חושבת אפשר. צריך לנצח, מחנה הימין צריך לנצח, ומחנה השמאל נסתגל לזה. אני מספיק נדיב כדי לומר, אני מוכן להקל קצת על הניתוח הזה. הניתוח הוא דרמטי, זה לא... לפעמים אני מבין, הסמל של ההתנגדות בעיניי זה אמיר השכל. כשאני אובססיבי לאיש הזה, אני חולם עליו בלילה, נשבע לך באמת. דווקא עכשיו הוא כבר פחות דומיננטי. הוא חזר, אתמול חזר, אל תשאל, הוא מוציא אותי מדעתי לגמרי. ואני נכנס לראש שלו ומבין אותו בדקה, זה לא עמל רב. אני מבין מה עובר על המחנה הזה, ואני מוכן להיות נדיב ולהפוך את הניתוח לקצת פחות כואב. גם כי אני יודע עד כמה המחנה הזה נחוש. כן. הוא נלחם על חייו. באמת. נגיד מישהי כמו אירית חושב קצת אחרת, היא אומרת, לא, תן לנצח, אל תבלבל את המוח. אתה יודע, תפסת אותי על המילה ריפוי. כן. פשוט כשאני מדבר על ריפוי, וכשמאיר כהן מדבר על ממשלת ריפוי, זה ריפוי אחר, כן, גם כשריבלין מדבר. אתה יודע, אין מה לעשות, מותר להשתמש באותה מילה, בהגדה של פסח, יש דברי החכם ודברי הרשע, והרשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? כיוון שהוא אמר לכם ולא, לא, הוציא את עצמו מהכלל, הכה את שיניו, תפרק אותו. ולכאורה, גם החכם בטקסט שלו אומר, מה העדות והחוקים המשפטיים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם. גם הוא משתמש במילה הזאת. אז מה ההבדל ביניהם? גוף שני. השנה התחדש לי בראש, ההבדל ביניהם זה שהוא חכם והוא רשע. הרי מראש אנחנו יודעים שהוא משתמש בה אתכם כחכם, והוא משתמש בה לכם כרשע. זה לא שהוא איזה מזהה, זה לא מה שמגלה לנו. אז כלומר, הריפוי שלי... אני לא רוצה לדעת מי הרשע ומי החכם. כן, הריפוי של אחרים זה לא אותו דבר. הנחנו את זה בצד. ואני אומר לך באמת, אני בא עם מסר של נדיבות, אני יודע ש... אחדות. אחדות, אבל אחדות, לא אחדות... שולים מישהו מהמחנה האחר, מתחתנים איתו 36 שרים. אתה זוכר את המחלת נפש שהייתה כאן בשידוך הזה? הבטיחו לנו שזה יחזיק 4 שנים. תראו, מי חשב על זה? ידעת ברגע הראשון. לא, אני אומר את זה ברצינות, זאת לא הייתה חתונה בכלל, זה היה עיוות. אחדות בימים אלה, זה נתניהו עם מפלגה מובילה בגוש, ויש רק מפלגה אחת מובילה בגוש האחר, וזה יש עתיד, ויש רק איש אחד שהוא מהחומר הנכון, ושמסוגל לעשות את זה, וזה יאיר לפיד. טוב, מי שחושב שהדברים שלך לא מספיק מבוססים, אני עוד זוכר בתור חייל או נער צעיר, אותך חוזה את מפלתה של קדימה. אני לא אשכח את זה, זה היה ברדיו, הוקמה קדימה, ואמרת, זאת מפלגה של קדנציה אחת, גג שתיים, והיא גומרת בשני מנדטים, ואכן כך היה. כן, היא הייתה גומרת גם בלי האירוע המוחש של שרון, בטוח. טוב, אז נסיים עם הנוסטלגיה הזאת ועם היידישקייט הקטן של הרשע והחכם. קובי אריאלי, תבוא קצת יותר, לא פעם ב-7-8 חודשים? כן, כן, כיף. סגור, אתה גם קרוב. כן, כן, לגמרי, יש לך נייה. תודה רבה. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן, בעוד תוכנית של יניר מתווח. אלה התוכניות שאנחנו קצת פותחים את הפריזמה, מדברים טיפה יותר לעומק, לא הוא, היא, ונגדם. נקווה שיהיה לנו עוד כמה כאלה, בינתיים גם נפגוש את חברי הכנסת החדשים. יש כמה וכמה כאלה. עד הפעם הבאה, להתראות.